אמא, את יכולה להביא לי משהו? מה זה? אני יכול להחזיק איתו את הטלפון. אני אמיס. טוב, כולכם תכתבו כן אם אני אצא טוב ולא אם אני אצא גרוע. אם אתם אומרים כן, אני מאוד שמח ואתן לנו תגובה שלכם. כל האייקונים במשחק הזה נראים כמו האייקונים של Brain Not Evolution. אז או שהיוצרים של המשחק הזה העתיקו מהם, זה לא נכון בכלל, או שזה היוצרים של Brain Not Evolution. אתם כולם מפתחים ישראלים, אז זה טוב לתמוך במפתחים ישראלים. יודעים מה? בוא נבדוק, כי אני באמת לא יודע. אז מי שיצר את המשחק הזה זה קבוצה שקוראים לה Brain Notים מצוירים. ורגע, מה גם אחד מהמפתחים של המשחק? אז זה נראה לי משחק ישראלי. טוב, אז טוב לדעת שלא העתיקו מהם. אני אוהב לתמוך במשחקים ישראלים, אז בואו נבזבז כאן קצת רובקס, כאילו למה לא בוא נקנה את ה-VIP, נתמוך במפתחים ישראלים, קחו את הכסף שלי, מה עוד אני יכול לקנות כאן? ובואו נקנה גם כפול 2 כסף. קחו את הכסף שלי ותביאו לי 2 כפול כסף במשחק שלכם מפתחים ישראלים. תמיכה במשק הישראלי כרגע. עכשיו זה רוצה שנשים כסף כאן, ועושים את הכסף כאן, ומה? יש לי כאן אלבום מרדינו, שאני קצת אני מצייר, אז להיות, והאנימציה מתדברת לגלות. קחו את הכסף שלי. וכל הכבוד, ציירת את הסרטים. אז יש לי מפעל מטורף. מי קונה את הציורים האלה? אני לא יודע בדיוק. תראו איזה בית פסיכופתי, או מפעל פסיכופתי. אם הייתי יכול, הייתי פשוט מוכר את המפעל הזה לכמה מיליונים, מתעשר ואיזשהו בורח מכאן. כאילו, למה צריך למכור ציורים ולצייר אותם כמו שמסכן? בוא נצייר כאן טיפה, נעשה שדרוגים. את הכסף לשדרוגים. לא. עשיתי את זה גרוע, אני לא מבין. הרסתי את הציור כאילו, וכאילו מתאמץ לעשות את זה כמה שיותר מהר, אז אין לי זמן להשקיע. אז אף אחד יש לך מצטער. טוב. כל פרויקט בג'יום. פשוט עובד. האם חשבתם לעצמכם פעם? אז זה פחד? ומאיפה הוא הגיע אלינו? האם זה רגש שנוצר כדי להגן עלינו? או שזה בכלל הרגשה שעוצרת את היכולת שלנו ליהנות הסרטון של היום סרטון מטורף, שאתם אשמים. היום אנחנו הולכים לעשות אתגר החץ, ובעצם אתם בוחרים מה אנחנו תשים בחנוכה, פרויקט מטורף. עכשיו זה קורה, כתבנו לכם בערוץ וואטסאפ לעת
Let it go, and let it go. No, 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 let it go, and let it go. קפטן, בוקר טוב, מה אתה עושה פה? אפשר לפתוח בבקשה? תיכנס, אוקיי? בוא תיכנס. אני ארצה לראות כאילו סרט לא עשה לי שום דבר.
אני אמות, אז אני אעשה במשחק הזה. טוב? אני אומר לעצמי. זה ממש כיף לדבר איתך.